יש לנו קו ברור בממשלה, וזה קו שאני הלכתי עליו מתחילת כהונתי כשר הבריאות, עם הקמת הממשלה הזאת, וזה מאמץ של חיסונים. משרד הבריאות הודיע היום על השינוי הצפוי בתנאי הזכאות לתו הירוק, החל משלושה באוקטובר. ההוראות של משרד הבריאות למעשה לא דרשו ממחלימים לקבל חיסון נוסף, ונסעתי תו ירוק, תנאים לתו הירוק עומדים להשתנות, ואני עומד לאבד את התו הירוק שלי. לפי המתווה החדש שפורסם היום, יהיו זכאים לתו הירוק האנשים הבאים. מחלים שעברה חצי שנה מאז שחלה בקורונה והתחסן, מי שעבר בדיקה סרולוגית שיצא חיובית וקיבל לפחות חיסון אחד אחרי הבדיקה, מתחסן בשתי מנות שטרם חלפה חצי שנה ממנת החיסון השנייה שקיבל, מתחסן בשלוש מנות, ומי שחלה אחרי חיסון, גם הוא מוגדר מחוסן מחלים. עכשיו, בחודש אוגוסט, ביצעתי בדיקה סרולוגית. ניסיתי לפנות לגורמים במשרד הבריאות ולנסות להבין את הרקע הרפואי, למה דורשים ממני לקבל חיסון נוסף כשבתוך אדם למעשה יש נוגדנים, והתשובות שאני מקבל הן תשובות לקוניות. לא ברור לי, הקריטריון הרפואי, למה אני צריך לקבל חיסון נוסף, למעשה בכפייה. ועידו לא מתכוון להתחסן על אף ההשלכות. אני כרגע לא מתכוון לקבל את החיסון הנוסף השני, ייתכן וזה יפגע לי גם בענייני עבודה, ייתכן שזה יפגע לי כמובן בחופש התנועה והבילוי. ראש הממשלה בנט אמר הלילה לפני אמרתו לארצות הברית, בהערכת מצב שקיים, כולם צריכים להכיר את רוח המפקד, והמפקד במקרה הזה זו ממשלת ישראל. מדיניות הממשלה היא ישראל פתוחה, תוך מלחמה עיקשת ומתוחכמת במגפה. לא בידודים, סגרים או הגבלות. זה הכי קל, אלא מציאת פתרונות. אנחנו לגמרי מודעים שאחרי הגל הרביעי יש גם גל חמישי, ולכן עלינו כולנו להחליף את אורח החיים שלנו ולמצוא את האיזון בין שגרת חיים לבין הקורונה נמצאת כאן. אנחנו רואים באופן חד משמעי, מובהק, חותך, שהחיסונים יעילים בצורה בלתי רגילה ובטוחים. המצב במחלקות הקורונה בבתי החולים הוסיף להיות קשה. והיום צפתה בו מקרוב גם שרת הפנים איילת שקד. אני רוצה שתבינו, כל החולים שנמצאים כאן בטיפול נמרץ באיכילוב מונשמים או על אקמו, לא מחוסנים. אמרתי לי קודם בסביבות ה-40-50, גילי ה-40-50, כן. לא מחוסנים, היו מחוסנים, הם לא היו פה. הם לא היו פה, אדם קובע את עתידו בדבר מאוד פשוט, שהוא מחליט לא להתחסן, אפשר למנוע את זה. במשרד הבריאות מקווים לראות בימים הקרובים שינוי בכמות המתחסנים, לאור שדרוג התו הירוק. הכל כדי להוריד את כמות החולים והעומסים על בתי החולים.